נדב תמיר, מנכ"ל ג'סטריט ישראל, שלום. שלום תומר. אפשר לדמיין שציבור דמוקרטי ינסה לסלק בן אדם כזה מהחיים הפוליטיים, במקום זאת אנחנו רואים אותו מתרומם בסקרים. נדב, מה קורה בארצות הברית? איך האזרחים מקבלים, איך האזרחים רואים את האישומים האלה? טוב, בארצות הברית כמובן זה לא דבר מונוליטי. אין ספק שבפריימריז של הרפובליקנים הוא עולה. אם אחרי בחירות האמצע היה איזושהי תחושה שדסנטיס עשוי להפוך להיות המועמד כי טראמפ נכשל פלורידה, בבחירות הכלליות ברוב המדינות לעומת פלורידה ששם היה ניצחון גדול, אבל מאז דסנטיס יורד וטראמפ עולה, ובבייס של טראמפ ככל שהוא מואשם יותר, התיאוריה שלהם שזה קנוניה של הדיפ סטייט נגד הנשיא ושה-FBI עובד לטובת ביידן מתחזקת, זה מאוד מזכיר מה שקורה פה דרך אגב עם האשמות על נתניהו והבייס שלו. אבל צריך לזכור שהבייס בסוף חשוב מאוד, הוא לא מנצח את הבחירות, ולכן בסוף חשוב בבחירות הכלליות, לא במועמדות הרפובליקנית, חשוב גם איפה נמצאים העצמאים, וגם הרבה מאוד רפובליקנים שהם אמנם שמרנים ובעד הגישה הרפובליקנית של ממשלה קטנה וכו', אבל הם חושבים שטראמפ גורם להם נזק. יש גם לא מעט רפובליקנים כאלה, הם לא מיוצגים היום בקונגרס, אולי חוץ ממיט רומני בסנאט, אבל בציבור הבוחרים יש הרבה כאלה. ובקהילה היהודית באמריקה, איך הם... בקהילה היהודית, שאלה לשניכם. הקהילה היהודית באופן די קבוע, בוחרת בין 70-75% בעד המועמדים הדמוקרטיים. אני אישית מכיר הרבה יהודים שהיו פעם רפובליקנים מכל מיני סיבות, והפסיקו לתמוך במפלגה הרפובליקנית בגלל טראמפ, בגלל התחושה שהוא נרקיסיסט, ששום דבר אצלו לא אידיאולוגי. מצד שני, יש לך גם את היהודים האורתודוקסים יותר, שנוהגים לבחור לרפובליקנים, ושכמו הנוצרים האבנגליסטים, מאוד מרוצים ממה שטראמפ עשה בעברת השגרירות לירושלים וכו'. אבל הרוב הגדול של הקהילה היהודית נוטה להיות ליברלי פרוגרסיבי, והוא עוין מאוד את טראמפ. וזה דינמי, זה משתנה, אנחנו רואים תנודות, או שזה לא מאוד, תפו? זה לא מאוד משתנה. יש שינויים בהקשר של היחס לישראל, בין הדור הצעיר לדור המבוגר, משום שגם המציאות מאוד השתנתה, אבל בהקשר של דמוקרטי רפובליקני, זה די קבוע, 70-75% מהיהודים הם מצביעים למועמד הדמוקרטי. אוקיי, וביידן לאחרונה נפגש עם אובמה, זה מעיד על לחצים, על לחץ שהוא, הם חושבים שהדמוקרטים, הם חושבים שזה לא ביד שלהם, הניצחון, מתי הבחירות? עוד שנה פלוס? כן, בנובמבר ב-2004, כן. ופורסם שאובמה הזהיר את ביידן שהבחירות הם לא בכיס, וכמובן שהם אף פעם לא בכיס. אנחנו גם יודעים שביידן הוא איש מבוגר והולכים להשתמש בזה נגדו. מצד שני, הפרמטרים של הכלכלה מצליחים, הוא מקבל הרבה קרדיט על האופן שבו הוא מתנהל במערכה מול אוקראינה, כמובן לא בבייס הרפובליקני, אבל באופן כללי, ולכן אם אתה שואל אותי, וכמובן שזה עוד לא מבוסס על כלום, כי אנחנו מאוד רחוקים, העלייה של טראמפ במפלגה הרפובליקנית לא תתורגם להצלחה בבחירות הכלליות. טוב להבין, ג'יי סטריט שלאורך כל השנים היה ארגון שהטאגליין שלו היה פרו-ישראל, פרו-פיס, הוסיף דמוקרטיה. זה התחיל בגלל באמת הניסיון של טראמפ לגנוב את הבחירות שם, מה שמאוד הדאיג את הרוב הגדול של הקהילה היהודית, אבל זה הפך להיות מאוד רלוונטי למה שקורה פה. ג'יי סטריט באופן מאוד ברור עומד בצד של המחאה, גם סייע במכתבים של חברי קונגרס לביידן, שכחבר של ישראל יהיה בצד של המחאה ויבין שהיחסים המיוחדים בין ארצות הברית לישראל מבוססים על הדמוקרטיה הליברלית, ואנחנו לגמרי עם המחאה ואנחנו השגרירים של המחאה בארצות הברית.